Ua! אז למה הוא על המים? רוגשת. איי, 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 איי. מה זה היה? שכחתי להפעיל את המצלמה. נראה לי שיהיה פה פייט יפה. עליה לסטלה הזאת. מדממת את עצמה שם. מהזנב, מהזנב. תפוץ כמה אכפת לי. אין בעיה. איהה. איהה. מה זה הסיפור שהייתי על המדע? התקיפה או אחרי לא? לא, התקיפה נראה לי. היא פוצצה לי על המים.